הבנים, עצה שנייה. הם אוהבים שמקשיבים להם. אבל לא. כן, הם מדברים שטויות, וכן, הם מגיינים בערך כמו כלב שרודף אחרי הזנב שלו, אבל כלב שרודף אחרי הזנב שלו. איזה חמוד זה. תכלס. אז כל מה שאת צריכה לעשות, זה להקשיב להם, לחייך, ולדמיין שהם כלב. הם ממש נפתחו, הם דיברו מהלב, הם לא כל הזמן אמרו שטויות. נו, נו, מה הם סיפרו? לא, זה סוד. שפעת שאני לא מגלה. השם האמצעי של יותם זה לחנן. מיקי הולך לחוג בלט, וללפיד יש קסקסים בגודל של אבטיח. את אומרת שאת תגלי לאף אחד? אני לא גיליתי, את גילית. פגעתי בהם. מה פתאום, להפך. פנים אוהבים שמקשיבים להם. עכשיו פשוט הרבה יותר אנשים מקשיבו להם. הם עצובים מבחוץ, אבל שמחים מבפנים. כמו סברס. לפיד, הרגע גילו לכולם שיש לך קסקסים בגודל של אבטיח ואתה מחייך? הייתה שנייה שנשבר לי הלב, אבל אז התקשרו אליי והציעו לי לעשות פרסומת לשמפו נגד קסקסים וגם פרסומת לאבטיחים, והדליקו את לפיד. אולי נשלב, נעשה פרסומת לשמפו לאבטיחים. חיים? טיניק, הכי כיף פה.